בסדר. אוקיי, אז אנחנו ברסלינג ישראל, אני פה עם נועה, ואני בעצם מיכל מהפודקאסט, אבל אנחנו הגענו גם לרסלינג ישראל. יש לנו ניידת שידור, אתם ראיתם מה יש לנו פה? יש לנו ממש ניידת שידור, ואפשר לשאול מלא שאלות, את כל מי שאתם תבחרו. היי, שירה, מדהים. את רוצה להגיד שלום לעוקבים שלנו, ואולי לתת את הטופ 5 מאכלים ביום קרב? לא הבנתי, רגע, שנייה, לא הבנתי, אני רואה כפול, עכשיו יש 2 מכן? כן. אני עזרתי אותך אבל לא להיות פה. אני אמרתי לך לעוף. אני אמרתי לך לעוף! עכשיו זה הטלפון שלך, פעם הבאה זה יהיה עמוד השדרה, אל תנסי אותי. חביתה? אננס? טונה? כן. ערב טוב וברוכים הבאים לעוד פרק עמוס אקשן של רסלינג ישראל. מה זה עמוס? עוד לא התחלנו וכבר כמעט מתפרץ לנו קרב מאחורי הקלעים. נכון מאוד, אני מקווה שהיום אנחנו נזכה לראות את אבישג סמברג סוף סוף מכריזה שהיא מצאה יריבה ראויה עבור שירה סיני ותציל את נועה מנור מהזעם הבלתי נשלט של שירה. ערב של הופעות בכורה בזירה לפנינו של כמה כוכבים מאוד גדולים של רסלינג ישראל, וביניהם לני לוי, האייסמן רוזין, ושימו לב לשם הבא, יובל גולדשמיט. כן, אם השם הזה נשמע לכם מוכר, זה גם בגלל שהוא האח הגדול של יונתן גולדשמיט שהתחרה כאן בשבוע שעבר, וגם בגלל שהוא אחד המתאבקים הישראלים הכי מאותרים שיש לנו. הוא זכה כמעט בכל אליפות אפשרית באירופה, והערב הוא כאן איתנו. ושימו לב, אנחנו יכולים לעדכן אתכם שיונתן ברק זימן אליו לשיחה דחופה את קן קרביס וטל ברון. מה בדיוק הוא מתכוון להגיד להם אנחנו נגלה בהמשך, אבל עכשיו אנחנו יוצאים לדרך עם קרב נוסף במסגרת אליפות רסלינג ישראל. לפני שבוע הוא תקף כאן מתאבקים בזירה וניסה לסכסך בין קרביס לטל ברון. אני מדבר כמובן על הסחורה החמה, גיא שקד. אני גיא שקד, הסחורה החמה של רסלינג ישראל. אני המתאבק האהוב על עצמי. גדלתי על עצמי, הבאתי חתימות לעצמי, עשיתי סלפים עם עצמי. אתה רוצה סלפי עם עצמי? תמונה לעצמי, מישהו? חתימה? תמונה? מישהו? משהו? אתה יודע שאתה רוצה תמונה. מתי התחלתי להתאבק? זה כמו לשאול אותי מתי התחלתי לנשום. יש המון מתאבקים מוכשרים, ובסוף כשאני נצח אני אתן להם לגעת קצת בחגורה. אם אתה חכם, הכל מסתדר בסוף. זה הכל עניין של אסטרטגיה. לגיא שקד תמיד יש תוכנית. מה עשיתי בשביל להגיע לרסלינג ישראל? מה רסלינג ישראל עשו בשביל להגיע אליי? הו-הו-הו, הצעות חוזים, סוכנים, טלפונים שלפעמים גם עניתי להם. בסוף הסכום מתאים והגעתי. הופה, תיזהר, סחורה חמה. במשקל 76 קילוגרם, מהאזור הטוב יותר של גבעתיים, הסחורה החמה של רסלינג ישראל, גיא שקד! גיא שקד לא מגיע לבד, הוא מלווה באייסמן. סוף כל סוף גיא שקד סיים את הכניסה הזו שלו. שים כפפות יואב, יש פה סחורה חמה, תיזהר שלא תהיה לך קביעה. לא לחטוף קביעה, ובמיוחד בשביל הקביעות הגיע האייסמן לקרר את המצב. יפה, הם עובדים ביחד, יפה מאוד. אחד מחדם, השני מקרר. מכונת לחימה, האייסמן פה שומר על הגב שלו. בעצם יש להם אינטרס משותף, לאייסמן רוזין ולגיא שקד. אז סוף כל סוף גיא שקד סיים את הכניסה הרהבתנית שלו, ועכשיו אנחנו יכולים לספר לכם שהיריב של גיא שקד הוא אחד המתאבקים הצעירים המבטיחים של רסלינג ישראל, וקוראים לו מתן כץ. הוא הגיע אלינו כל הדרך מיבנה, במשקל 85 קילוגרם, מתן כץ! מתן כץ, הילד, המתאבק הצעיר ביותר שלנו בטורניר, רוצה להוכיח שהוא יכול להתמודד בליגה של הגדולים.
ולמרות גילו, ויש לומר גם גודלו הצעיר, הוא יכול להתמודד מול הגדולים ביותר, מול החזקים ביותר, אבל קודם כל הוא צריך לעבור את הסחורה החמה. גיא שקד. מגיע מיבנה, חביבי, תתקעו בחצוצרה. התחיל מלתקוע בפעמון, ונצא לדרך עם הקרב הראשון שלנו היום. מאוד מסקרן לראות מה גיא שקד מביא לזירה, אחרי כל הדיבורים, כל ההתקפות שהוא עשה עד עכשיו. הופה, יפה מאוד, ריסטלוק. נגיד שוב, גיא שקד לא נמצא כאן לבד, הנה מתן כץ הופך אותו. גיא שקד לא נמצא כאן לבד, הוא מלווה באייסמן שמעודד אותו מחוץ לזירה. וכבר אנחנו רואים את גיא שקד מתחיל עם המשחקים המלוכלכים האלה שלו. זורק את מתן כץ אל מחוץ לזירה, מבקש את אהדת הקהל, אבל לא מקבל אותה. לא באמת, הוא סתם מזלזל בהם. מקבל דווקא את ההפך. הוא חכם, הסחורה חמה וחכמה. מלהטט בראשו של מתן כץ, שמצליח לחמוק ממנו. ומסתער מחוץ לזירה, מסתער על גיא שקד, שנופל על הקרקע. זה מתן כץ שאנחנו רוצים לראות. בואו נראה את המהלך הזה שוב. שים לב, כל קפיצה בין החבלים, הוא גם נחת עליו בסוף. בזמן שראינו את ההילוך החוזר הזה, גיא שקד חזר לשלוט. הטיח את מתן בעמוד. מתן עדיין מנסה להתאושש מהמכה הזו. מה אייסמן עושה פה? אני לא מבין למה הוא ממשיך להסתובב מחוץ לזירה ולעקוב אחר כל תרחיש פה באירוע. הוא פשוט רוצה להיות חבר, אני לא מבין מה מפריע לך כל כך, יואב. כל הזמן הם מדברים על אינטרס משותף. איזה אינטרס משותף יש לשני מתאבקים שרוצים לזכות באותה חגורת אליפות? יש לו אינטרס משותף, כן, אתה צודק. יש מצב שיש פה קונפליקט כאן, אבל בוא נראה. מתן כץ מרתק את גיא שקד לפינה. 10 המכות. השלים את כל העשירייה. בהחלט. האם מתן כץ יהיה הסינדרלה של רסלינג ישראל? הנה אייסמן מתערב, נעמד על הזירה, מסיח את דעתו של השופט ושל מתן כץ, וגיא שקד מנצל את הרגע הזה כדי לפגוע בו מאחור. אני לא ראיתי שום דבר פגום. הנה מתן כץ על הקרקע, גיא שקד מנצל את המומנטום, את הסחת הדעת הזו שעשה חברו אייסמן, שעובר לנו כאן מול העיניים ומתערב בקרב שהוא לא שייך לו. גיא שקד משאיר את מתן כץ בפינה. מתן מחזיק בחבלים. הוא מנסה איכשהו לא להתמוטט, לא לקרוס, לא לנברול. שליחה לפינה השנייה. בקלבו. מתן כץ חוזר לעניינים. האם הוא באמת יכול להתמודד בליגה של הגדולים, מתן כץ? מזכיר הצעיר ביותר. הצעיר ביותר. זהו, זה נגמר. 1, 2, לא. מתן כץ יוצא מזה. מתן כץ רק שנה בתחום. רק שנה בתחום. רק שנה בתחום. כבר מגיע לטורניר. רק עכשיו היה לו יום הולדת 19, אם אני לא טועה. מאוד צעיר. אין לו הרבה ניסיון, בטח לא כמו גיא שקד, שנתן לו עכשיו בק סופלקס מהשמיים בערך. כן, לא בטוח בעצמו. החיוך לא יורד לגיא שקד מהפרצוף. חמה חביבי. זה מה שקוראים אותו בק סופלקס. תראה איך הוא מלחיד אותו אל הזירה. אפרופו אינטרס משותף, יש פה גם תרגיל משותף, כי אייסמן רוזין מאוד אוהב לעשות את התרגיל הזה כשהוא מעניש את המתאבקים שלו. פעם שלישית, גלידה לגיא שקד. מישהו יקרר את הסחורה החמה הזו. אבל אייסמן רק מחמם אותו משום מה. קהל 100% מאחורי מתן כץ. נייס, תודה שזה היה יפה. אני מודה שזו הייתה מכה מאוד יפה, אבל יש לי בעיה
עם הדרך שבה גיא שקד מגיע לטורניר הזה, הוא בעיקר מגיע לסכסך את דרכו אל עבר הגמר. אני לא יודע על מה אתה מדבר. מתן כץ מצליח לחלוק מהלפיתה הזו. והנה הוא חוזר. עוד קלוזליין. מתן כץ בטירוף. איזה אפרקט בפינה. שולח אותו לפינה השנייה. לא, ריברסה של גיא שקד. מה אתה מצדיק על גיא שקד? האם תהיה כאן ספירה? 1, 2. יאללה. רק 2 מוציא כאן מתן כץ. הוא מתוסכל מאוד. מתן כץ. תשמע אותם. הקהל איתו. הקהל אוהב אותו. הקהל קורא בשמו. ומתן מקבל מזה כוחות. הוא מתכנן לקפוץ על החבלים. ספרינג בורד בדרך. כן. סופר קיק. איזו בעיטה הכין לו גיא שקד. הנחית אותו לקרקע. תקשיב, זה מסיים קרב. חבל שהוא לא בתודעה עכשיו של העצמי, הוא צריך אנרגיות משל עצמו. אבל וואו, זה תרגיל שמסיים קרב. השופט מתחיל את הספירה. 4, הקהל קורא את הספירה. הנה, מתן כץ מתאושש, גם גיא שקד מתאושש. אייסמן מעודד אותו מבחוץ. קודם גם קצת הפריע במהלך הקרב. גיא שקד כאן, גם מתן כץ. הנה גיא שקד חוזר. מתן כץ מחזיר לו. קרב אגרופים עכשיו. בשלב שבו היה נראה שהקרב הזה גמור. הופה, אוי לא. סקולבוי. זה נגמר? לא. אפילו 2 לא מצליח להוציא פה מתן כץ. תקשיב, מתן כץ מרשים פה ברמות שלא ציפיתי. למרות גילו הצעיר, הוא נחוש, יש לו אומץ לעשות מכות מאוד מאוד אמיצות. איזו ברקייה באוויר. ככה זה ביבנה, יואב. אני לא הלכתי מכות ביבנה, אני מקווה מאוד שגם אתה לא, כי אני לא רוצה לראות את מי שהולך איתך מכות ביבנה. ראית איזה... רוזין תפס שם ברגל של מתן כץ. לא, מה פתאום? גיא שקד יצא מזה. רוזין התערב בזמן ההצמדה. אני לא יודע על מה אתה מדבר. הייתה כאן הצמדה של מתן כץ שהייתה יכולה לגמור את הקרב הזה ולהכריע מי יעלה לשלב הבא, אבל האייסמן, אתה לא יכול להכריע. אתה התערבת, הוא מגיע אלינו לעמדה. לא. והנה, גיא שקד מנצל את המומנטום הזה לטובתו. 1, 2. הנה, זה לא נגמר, אתה רואה? לא מוותר. אתה בא בטענות לאייסמן רוזין. קדימה מתן. הכל בסדר. אל תיתן לניסיונות האפלים האלה לפגוע בדרך שלך להפיל לרבע הגמר מתן. זה מאוד מעליב שאתה אומר ניסיונות אפלים. אני לא יכול לראות שום צורה אחרת להסתכל בה על אייסמן ועל גיא שקד. הם באים לפה בסכסכנות. תראה איזה יופי גיא שקד, תראה מה הוא עושה, הוא גם דואג לתקינות של הזירה. הוא מסיח את דעתו של השופט. זה הבעיה של השופט. בעיטה לביצים, שנראה שמתן כץ לא יצליח להתאושש ממנה. גיא שקד מוריד אותו לקרקע. זהו, זה גמור חביבי. תן לו בספירה. יש לנו 2, יש לנו 3. גיא שקד. והמנצח בקרב, גיא שקד. נו, באמת, איזה ניצחון נוראי. מה זה? זה סחורה חמה, הוא קורא לעצמו. הוא סחורה מלוכלכת. זה מה שנקרא חומר של אלופים. אני יכול להחליף את ההימור שלי על הזכייה בטורניר? אולי פשוט תאמר על כולם וזהו, פלטינו. כן, זאת אפשרות. כי אם כן, אז אני אשמח איך שהטורניר הזה מתקדם, אני כבר לא יודע מי הולך לנצח. בואו נראה שוב את הסוף של הקרב הזה. אז כמו שאתה רואה פה, ילדים לא יהיו למתן כץ, בחסות סחורה חמה, גיא שקד. ומפה הוא לוקח את זה. אנחנו רואים את זה שוב. בזמן שהשופט עסוק בפינה. כן? תקינות חביבי, תקינות. איזה שיפוט. ריברס DDT.
כאן הוא לקח את זה וזהו, הוא לא יכול להתאושש מהדבר הזה. לא יאמן, גיא שקד מעפיל לשלב הבא בטורניר רסלינג ישראל. ולפני שנמשיך לקרב הבא, אנחנו רוצים לתת הצצה קטנה אל מאחורי הקלעים, לבדוק מה מצבה של נועה המנוע מנור והטלפון השבור שלה. אבישי, אני רוצה שתאמני אותי. לאמן אותך במה? אני לא כל כך טובה בטיקטוק. לא. אני רוצה לדעת ללכת מכות. האמת שאת צריכה את זה. יש לך סביבה מסוכנת ואין לך את הכלים להתמודד איתה. אבל אני באתי לפה לעשות עבודה רצינית ואין לי זמן לעשות לך בייביסיטר. אז מה אני אעשה? השירה הזאת הולכת לשבור אותי, את ראית אותה. רוצה עצה ממני? כן. תירשמי לאיזה חוג הגנה עצמית, תלמדי כמה דברים בסיסיים, ועד אז תנסי להתרחק משירה. עכשיו, אני מאוד מצטערת, אבל יש לי המון עבודה לעשות. זה לא מסתמן כיום מאוד מוצלח למשפחת ברק מנור. אני אגיד לך למי הולך להיות יום ממש לא מוצלח. ללני לוי שיפגוש עכשיו בזירה את אייסמן בן רוזין. אני לא הייתי מזלזל כל כך בלני לוי. מה שאין לו בשרירים הוא מפצה עליו בלב ובשכל. ולפני שהוא ייכנס לזירה, בואו נכיר יותר לעומק את לני לוי. היי, אני לני לוי. כשהייתי בבית ספר, התבריינו אליי המון, כל יום, שבוע אחרי שבוע, חודש אחרי חודש, שנה אחרי שנה, ויש לי צלקות שמוכיחות את זה. פה דחפו לי את הראש לקיר, פה זרקו אותי לפח מבטון, אבל אני תמיד קמתי, ואף פעם לא נכנעתי, והמשכתי להילחם. ואז גיליתי את ההיאבקות, ולמדתי להגן על עצמי. למרות שאני לא הכי מהיר, ולא הכי גדול, ולא הכי חזק, אני עדיין יכול להשתמש במה שיש לי, שזה החוכמה שלי, ולנצח כל יריב. אם יש משהו שלמדתי בחיים שלי, זה שבסופו של דבר, בריונים מסיימים אחרונים. אני יודע שאתם בטח מזלזלים בי, כי אני לא נראה כאילו נדע להילחם, אבל הרבה אנשים זלזלו בי בעבר ושילמו על זה מחיר. אני אהיה האלוף הבא של רסלינג ישראל. גבירותיי ורבותיי, עושה את הכל לזירה כעת מירושלים במשקל 65 קילוגרם לני לוי. ללני הולך להיות ערב מאוד קשוח כאן, כי הוא הולך להתחרות נגד בן אייסמן רוזין. כמה יחידות לימוד אני מקבל על לראות את הקרב של לני לוי עכשיו? כמה שהוא יחליט. ה-IQ שלי עלה רק מלראות אותו נכנס לזירה. לני לוי, החנון של הטורניר, מתוחכם, טכני, לא הכי חזק, לא הכי מהיר, אבל תמיד מנסה למצוא את הדרך המחושבת להרים על היריב שלו. מניח את המשקפיים בצד. קשה לי לראות משקפיים מונחות כך בפינה, ללא השגחה. ללני הולך להיות ערב מאוד קשוח, והוא הולך להתחרות נגד בן אייסמן רוזין. אני בן רוזין, האייסמן. יש לי מלא ניסיון בזירה ועוד יותר ניסיון בשדה הקרב. מה שאני הספקתי לשכוח, כל המתאבקים פה עוד לא התחילו ללמוד. כשיש לי משימה, אני אעמוד בה. זה לא משנה כמה אנשים אני אצטרך להוריד בדרך. מבחינתי, כל האמצעים כשירים. אני חוזר ומדגיש, כל האמצעים כשירים. אז כל מי שיודע מה טוב בשבילו, שיקום עכשיו, יערוץ את הציוד שלו וילך להזדכות על עצמו באפסנאות. כי אם הוא לא יעשה את זה, אני אעשה את זה בשבילו. זה לא מעניין אותי איך הגל יגיב. תאהבו אותי, תשנאו אותי, זה לא רלוונטי. פוקוס שלי הוא על חגורת אליפות רסלינג ישראל. במשקל 83 קילוגרם, מכונת הלחימה, בן אייסמן רוזין. כל האמצעים כשרים, חביבי.
כל האמצעים כשרים כשמדובר בבן אייסמן רוזין. ושוב, גיא שקד מגיע לקרב הזה בלי הזמנה. אני לא אלחץ לך את היד, מר שקד, אין לי מה ללחוץ לך את היד. שלום לך, אני מקווה מאוד שאתה תתחרה בצורה הגנת בהמשך הטורניר הזה. אייסמן בזירה מלווה בגיא שקד שלא אמור להיות כאן, הוא פשוט לא אמור להיות כאן. סליחה. מי שמך להגיד מי אמור להיות כאן ומי לא? אנחנו ראינו את ההתערבות הגסה של אייסמן בקרב של גיא שקד קודם, ואני מאוד מקווה שזה לא מה שנראה גם בקרב הזה. סביר להניח אני לא בטוח. לני חושש מהנוכחות של גיא שקד, הוא לא יודע איפה להשאיר את המשקפיים, הוא שם אותם כרגע בפינה. אסטרטגיה טובה, לשים wax on, wax off, wax on, wax off. איך אפשר להילחם בלי משקפיים? איך אפשר לראות היטב את היריב? הוא רוצה לחיצת יד מאייסמן? תקשיב, אני לא חושב שהוא מבין איפה הוא נמצא. איזה עוצמה האייסמן הזה, מכונת לחימה. משומנת היטב, והישר מגולני. הרבה ממילואים עשה אייסמן במלחמה הנוכחית. וזה בדיוק הסיפור. זה בעצם מה שמסביר את הגישה הנוכחית של אייסמן רוזין. הוא מתנדב כל כך הרבה במילואים, הוא נותן מעצמו גם כשהוא לא חייב, ונמאס לו. הוא רוצה את חגורת האליפות, וכל האמצעים כשרים מבחינתו, גם אם זה עכשיו להיות בשיתוף פעולה עם גיא שקד, לא אכפת לו מה תחשוב עליו, הוא רוצה את הניצחון. לני את אייסמן לקרקע, ולא מצליח לנצח פה בהצמדה. עוד ניסיון של לני. לא מאמין לך. לני זריז, ערמומי, ומוצא את נקודות התורפה של אייסמן די בקלות הייתי. זה כוחו של השלייקס, חביבי. וכל זה בלי משקפיים. תשמע, לני לוי חייב. לני לוי חייב לנסות להסתובב, להתרוצץ מסביב לזירה ולנסות לעקוץ. כי הסגנון שלו זה לא הסגנון של רוזין. ואם הוא ייכנס עכשיו למאבקי כוח, הוא הולך להפסיד. תשמע, אנחנו עם העיניים על הזירה, אבל מחוץ לזירה, מסתובב לו גיא שקד. רגע. לני, מזנק על החדר. ואייסמן נותן לו אחת עוצמתית מאוד לבטן. קח את זה מכאן, אייסמן. השלייקס יוצאים מהמקום. אני מקווה שגם האיברים הפנימיים שלו נשארו במקום, ולא כמו השלייקס הזה. עוד יותר רע, ועוד יותר רע. לני מותח על הקרקע. אייסמן לא נרגע. תכיר את הפינה, נעים מאוד. גיא שקד מעודד אותו מהצד. אני לא מבין את הקשר בין השניים האלה. הנה בק ברקר של בן. והוא לא משחרר, הוא עכשיו מהבק ברקר הוא... ויש לנו אחת, שתיים, לני מצליח לחמוק. ניסה למתוח לו את הגב לפני ההצמדה. לני לוי עדיין יש לו את זה, הוא לא נכנע. איזה עוד טריקים מסתיר לני לוי בתוך השלייקס. אייסמן. הנה הבק סופק שאמרתי לך, הנה זה בא. היינו. גיא שקד ממשיך לנסות להטריל פה את כל הסביבה ולהפריע גם לנו בעמדת השידור, ואנחנו מבקשים ממך להתרחק. סחורה חמה חביבי, תאריך את זה. סחורה חמה, ויש לנו סחורה מאוד קרה כרגע על הזירה. וזהו אייסמן. הנה עוד בק סופלקס, אמרתי לך. מקודם הוא ניסה לשבור לו את הגב עם הבק ברקר, עכשיו עוד בק סופלקס, בק סופלקס שלישי כבר. שרון, אתה פגשת את אייסמן גם בזירה. נכון. איך מתאוששים עם מכות כאלה בגב? קשה מאוד. רביעי, אני לא מאמין לך. אוי, הוא פשוט קיפל אותו עכשיו. זה פשוט פרק לחיה והחנון מה שאנחנו רואים פה. ממש. אני לא אגלה לך מי זה מי. לא, נראה לי שאני מבין לבד. לני צריך לעמוד על הרגליים כדי להישאר בקרב. הקהל איתו. בוודאי. מסכן כזה, תראה אותו. האם לני יצליח להתאושש? מה הוא זומם? אייסמן לא מרחם. הרים אותו מהאוזניים. מטיח אותו בפינה. די, נו. עוד בק סופלקס. די, נו, מהפינה עכשיו. Hasn't Lenny Levy suffered enough?
אייסמן מכסח ללני לוי את הגב. השופט מנסה להרגיע את המצב שם. גיא שקד שם יד על הזירה, אני לא אוהב את זה. עוד בק סופלקס עכשיו מפה. די, זה יגמור אותו לגמרי. די! רחמים על הגב של לני לוי. בואו נראה את זה שוב, מה קרה כאן. אז בעצם אחרי 4 בק סופלקסים, בן רוזין רוצה לוודא שה-MRI של לני לוי בדרך, כי הוא מבצע עליו עוד בק סופלקס. שהפינה למעלה. לא! לני עדיין בעניינים! די, נו. מאיפה הוא שואב את הכוחות אחרי כל המכות העצומות האלה בגב? אני לא יודע, וזה גם לא כזה חכם אם תשאל אותי. חשבתי שאתה חכם, לני לוי. בוא נראה איך לני לוי מצליח להתאושש מהמכות המטורפות האלה. הוא לא יודע איפה הוא נמצא. מהאינסטינקט הוא פשוט יצא מהספירה, תראה אותו. הוא נאחז בחבלים. אפילו אייסמן לא מבין איך הוא יצא מזה. גיא שקד עכשיו מתקרב אליו, אני לא אוהב את מה שאני רואה פה מגיא שקד. אל תהיה מוטרד, הכל בסדר. ומכונת הלחימה לא סיימה את הקרב. האיש הזה לקח מאות ימים במילואים, והוא נלחם גם כאן, בזירה. עכשיו בק סופלקס החוצה? לא, לני לוי יוצא מזה. לני מצליח. תודה אלוהים, תודה. בעזרת החבל, לחזור לעניינים. ומפיל את אייסמן אל הקרקע, אבל חוטף מכה בעצמו. וואו. לני לוי, האם לני לוי הצליח לשבור את הקרח? יפה מאוד. אהבתי. שמע, כבר באתי להתקשר לחברה קדישה כשראיתי שהוא הולך להעיף אותו החוצה. השופט מתחיל בספירה, אם הם לא יעמדו על הרגליים, שניהם ייפסלו מהטורניר. הנה, אייסמן נעמד על הרגליים. לא, אין מצב, אייסמן על הרגליים. הופ, לני עם נגיחה בחזה של אייסמן פעם שנייה. לא מאמין לך, רסיה? לני לוי יתרום להמסת הקרחונים באנטארקטיקה בקצב הזה. לא מאמין לך, הוא הולך לנצח אותו? אין סיכוי. אין סיכוי. לני לוי, תשמע, אומרים על אנשים עם משקפיים שהם לא רואים טוב, אבל אתה יודע מה הם כן? רואים נכון. מסתבר שכן. לני יודע מה הוא צריך לעשות כדי לגבור את אייסמן. מי היה מאמין שלני לוי יצליח כך להפיל את אייסמן לקרשים? מה זה הביתה הזאת לראש, יואב? אני בהלם. לני לוי עם כוחות בלתי יאמנים, נעמד על הרגליים, לוקח נשימה. האם הוא מתכנן את תרגיל הסיום שלו? לא מאמין, אחרי כל מה שבן עשה, לא מאמין שלני לוי על הרגליים בכלל. אייסמן עומד. גיא שקד, עולה על הזירה, מסיח את דעתו של השופט. לני לוי! זה השופט, זה השופט אחר. אבל השופט לא רואה! השופט לא רואה! תסתובב שופט! לני לוי מאחוריך, והוא גומר את הקרב! היה יכול להוציא כאן כבר ספירה לשלוש! הוא פשוט רוצה לעדכן אותו בחוקים, הכל בסדר. השופט לא ראה שלני לוי סיים כבר את הקרב ממזמן! קבל! איזה ספיר של רוזין! אייסמן דורס את לני לוי באחת, בשתיים, בשלוש, אני לא מאמין למה שאני רואה כאן. אני פשוט לא מאמין שאייסמן גובר על לני לוי שנתן פה קרב הירואי בלתי נשכח. אני שואל אותך, מר פלטינום היקר. והמנצח בקרב, בן אייסמן רוזין. אז אייסמן הוא המנצח בקרב הזה. גיא שקד נמצא איתו בזירה, ואני שואל אותך, מר פלטינום היקר, אייסמן היה צריך את העזרה של גיא שקד כדי לנצח את לני לוי? זה היה נראה גמור, לני לוי כמעט גמר את זה לבד. אני לא יודע על מה אתה מדבר, שום עזרה לא הייתה כאן. תראה כמה עוצמה, כמה מהירות. בואו נראה איך הוא עשה את זה, בואו נראה איך הקרב הזה נגמר. כאן בעצם המהלך של לני לוי, אני לא יודע אם יש שם למהלך הזה, בום, הוא שותל אותו, וכאן בעצם היה לו את הקרב, ואז
גיא שקד ניסה להזכיר משהו לשופט, איזה חוקים. הוא הסיח את דעתו של השופט, גיא שקד הסיח את דעתו של השופט. חביבי, זו מקצועיות של שופט. ומנע את הניצחון מלני לוי, ואז אייסמן התאושש וחזר לקרב. איזה ספיר של רוזין, כמה קור רוח, באמת נהיה פה קר, לא? לא יאמן, פשוט לא יאמן. לא יאמן למה שראינו. אני לא אהיה מופתע אם האייסמן ינצח את הטורניר ויהיה האלוף הראשון של רסלינג ישראל. אתה פשוט בוחר להתעלם ולהעלים עין ממה שקרה כאן, שרון. אני בוחר להתייחס לזה שיש כאן שני מתאבקים שירדו כוחות כדי להתקדם בטורניר, וככה הם יגיעו עד הסוף. ועכשיו, אנחנו עוברים שוב אל מאחורי הקלעים כדי להתעדכן במצבה של נועה מנור. נוי, מצא לעצמה חוק? כן, מיכל, המסך שבור, אבל הפלאפון עובד, זה לא מה שחשוב עכשיו. את ברכת ומונה, יופי, כי אנחנו חייבות לעוף מפה. כי אני לא יכולה שתמצא אותי שירה, גורלה, אז שירה. בדיוק דיברתי עלייך. מיכל, אני אחזור אלייך. אני ממש מקווה... אני אמרתי לך לא עוף, לא? כן, אני בדיוק בדרך החוצה. נהדר. היה קצר, חבל נורא. לא. רגע. את יודעת מה? אני חייבת להעביר. מה הבעיה שלך? כי אני כל הזמן שומעת שרסלינג זה תחום שקשה לנשים ושאנחנו צריכות לעזור אחת לשנייה. יש לך אומץ, פיתחת אומץ. מה, הסתובבת יותר מדי ליד לוחמים אמיתיים, פתאום את גם יכולה להילחם. לא, ברור שאני לא יכולה להילחם. זאת בדיוק הבעיה שלי. בדיוק. את יודעת מה אני עברתי כדי להגיע לרסלינג ישראל, אה? מה את? מה את עברת? מה את עשית? את יונתן? בוא, תקשיבי, את מתחילה להגזים, אני אומרת לך. להגזים? כן, אני אגלה לך את זה להגזים. סירי, מה הבית ספר הכי טוב בארץ לקראטה? בית הספר הכי טוב בארץ לקראטה, מעניין מה היא תמצא. יש לי ניחוש, אבל אני לא רוצה להגיד סתם, נחכה ונראה. ואם שאלתם את עצמכם איפה יונתן ברק נמצא בזמן ששירה סיני לא מפסיקה לתקוף את אשתו נועה מנור, אז הוא מנסה לנהל את ארגון ההיאבקות ולהציל את החברות של שני הכוכבים הכי גדולים שלו. קרביס, טל, תקשיבו, אני יודע שיש ביניכם מתח כרגע, אבל אני צריך שתשלימו, אני לא יכול ששני הכוכבים הכי גדולים שלי יהיו בריב אחד עם השני, בבקשה. אני מוכן אם הוא מוכן. מה אני מוכן? אני לא עשיתי לך שום דבר ואתה עלית לי בקרב שלי. אוקיי, יש לך טענות, אוקיי, תירגעו שניכם, יש לך טענות, הן מוצדקות, תעברר אותם איתו אחר כך, לא על חשבוני, אוקיי? ברסלינג ישראל לא רבים, הולכים מכות, ועד שאין לכם קרב אחד עם השני בזירה ללכת מכות, אני רוצה שתיגעו אחד בשני. אתם לא חייבים לאהוב אחד את השני, אבל אתם חייבים לכבד אחד את השני ולכבד אותי. תלחצו ידיים עכשיו. כל הכבוד. תאמינו לי שהדבר האחרון שאני רוצה להיות זה מבוגר אחראי. עכשיו, אם תסלחו לי, אני הולך לקרוא איזה ספר. הרבה ספרים, קורא יונתן ברק בזמנו הפנוי. מה אתה אומר, פלטי? זה מאחוריהם, העניין מאחורי, טל ברון וקן קרביס? אין מצב, לפי דעתי הדבר האמיתי עוד לפנינו, זה לא נגמר שם. ועכשיו הגענו לקרב המרכזי של הערב. אנחנו מקווים מאוד שאתם מוכנים לזה, כי אנחנו עומדים לחזות בקרב ה3-על-3 הראשון של רסלינג ישראל. גבירותיי ורבותיי, הקרב הבא הוא קרב 3-על-3. בואו לקבל את שלושת המתאבקים הראשונים שייכנסו לזירה. והם מחולון במשקל 78 קילוגרם, דאבל בי ברברינה. מטורונטו במשקל 120 קילוגרם, השגריר שלנו בקנדה, תומר שלום!
תומר שלום וברברינה בדרך לזירה, אבל מי השותף השלישי שלהם, יואב? תכף מצטרף אליהם השותף השלישי. תראה תומר שלום. כמה ניסיון יש על תומר שלום, וואו, אנחנו נדבר על זה בהמשך. אחד המתאבקים הגדולים שישראל ייצא. מי המתאבק השלישי? אני לא מאמין לך. וישלים אותם האחד והיחיד. לא נכון. עמוד האש! עמוד האש כאן? אני לא מאמין, פלטינום. היינו כחולמים. תראה אותו. גיבור על עמוד האש. וואו. זה קרב 3-3 מחוץ לטורניר. כמובן מחוץ לטורניר. עמוד האש נכנס לזירה והוא יהיה השותף השלישי לקרב של תומר שלום וברברינה. האם זה יהפוך את השלישייה הזו לבלתי מנוצחת? וואו, בוא נראה, מיד נדע. עמוד האש, אני לא מאמין. ומולם התחרו מחולון במשקל 80 קילוגרם אלי סנקרי. מתל אביב במשקל 81 קילוגרם הוא תמיד צופה בכם, אדם רבינוביץ'. עכשיו נשאלת השאלה מי יהיה המתאבק השלישי בשלישייה הזו. אורי סנקרי ואדם רבינוביץ', הקריפ המקריפ, הסטוקר שרואה כל הזמן הכל. מי יהיה השותף השלישי שלו? מאסן גרמניה במשקל 91 קילוגרם הסנסציה הישראלית יובל גולדשמיט. וואו, עכשיו אתה הולך לראות מי זה יובל גולדשמיט ולמה יונתן הוא האח של. חברות וחברים, מתאבק שכולנו ציפינו בחיליון עיניים לראות אותו כאן בזירה. יובל גולדשמיט מגיע לקרב ה3-3 הזה, והאמת, צפוי לו קרב לא קל. גם תומר שלום, גם עמוד האש וגם ברברינה. תקשיב, אתה מקשיב? תקשיב. המון ניסיון בזירה, בעיקר בין השניים האלה, יובל גולדשמיט ותומר שלום, שראו עולם, עשו המון קרבות בחול. הם כרגע נמצאים בחול, הם באו במיוחד לארץ בשביל רסלינג ישראל, והולך להיות פה קרב מטורף. יובל גולדשמיט, אלוף בגרמניה, אלוף בצרפת, מתאבק באירופה כבר שנים. בוא נשמע אותו. היי, רסלינג ישראל! אני לא צריך תעודת זהות מגניבה בשביל שכולם פה ידעו מי אני. אני יובל גולדשמיט, כל אירופה יודעת מי אני. אני התאבקתי בהולנד, בגרמניה, בארצות הברית, באיטליה ובעוד מלא מקומות, אבל כנראה שלכל הארץ זה לא מספיק. פה בארץ לא יודעים לזהות כוכב אמיתי. אם אתם הייתם יודעים איך ההנהלה של רסלינג ישראל התייחסה אליי, שמו אותי על מטוס, הוא התעכב ב4 שעות! 4 שעות! כן, בלי אופציה אפילו לשדרג לביזנס. אתם קולטים? אתם קולטים? אתם קולטים? זה בדיוק מה שחשבתי.
יונתן ופיליפ, אתם שניכם ליצנים. והגיע הזמן שתראו שבשונה מכם, אני מקצוען אמיתי. אז בואו נצלצל בפעמון ונתחיל את הקרב הזה. תן לו בפעמון. בואו נתחיל. וואו, אל תמצמץ לרגע, יואב, אל תמצמץ! גולדשמיט הוא הראשון שיהיה בתוך הזירה, מתוך השלישייה שלו. הוא יתמודד מול עמוד האש. עמוד האש! תשמע, עמוד האש אומנם גיבור על, אבל יובל גולדשמיט גיבור על חלל. בשר ודם. זה הולך להיות מעניין. זה נחמד לראות את המתאבק המעוטר מגרמניה פוגש את עמוד האש. כמה זלזול. ממש נע בעין. לא קם, והנה הוא מתחיל גולדשמיט, אבל עמוד האש לופת אותו עם הרגליים. צ'יפס, וואו, עוד טייק דאון. עוד לפיתה. עוד הציעה. עוד הדלוק. פתיחה לחבלים. שולדר בלוק. יואו, תראה את עמוד האש. עמוד האש משתמש בכוחות על-אנושיים כדי להוריד את יובל גולדשמיט לקרקע. כן. תומר שלום רוצה להיכנס. תומר שלום רוצה להיות חלק מהקרב. והנה הוא מגיע. איזה מאץ'אפ. תומר שלום מגיע לכאן מקנדה. מייצג אותנו שם בליגות שונות. משתתף גם בקרב רו בעברו. נכון מאוד. גולדשמיט לא רוצה להיאבק מולו. למה זה? הוא רוצה את עמוד האש. עד שהוא לא מכניע את עמוד האש הוא לא נרגע והוא מתעופף מעליו. ועכשיו עמוד האש מתעופף מעל גולדשמיט. מה הולך כאן יואב? נראה שגולדשמיט קצת בשוק ממה שקורה כאן. אתה לא תראה אקשן כזה בשום מקום בארץ. תומר שלום בפינה רוצה להיכנס. הוא רוצה להיות בזירה מול גולדשמיט. ממה גולדשמיט מפחד? כמה כוח יש לעמוד האש. כמה הדחיפות הזה עמוד האש מוביל, אבל הנה גולדשמיט משתלט על הקרב. עמוד האש נמצא תחת ריסטלוק, הוא מנסה להפוך אותו. הנה הגלגול, הנה הניפאפ, הנה הוא הופך, והנה הטג. ברברינה, ladies and gentlemen. ברברינה עוד אחד. המתאבקים הצעירים בטורניר הזה. יש לו את זה. וגולדשמיט זורק אותו לפינה. פשוט מכסח אותו. אפשר לשמוע את המכה הזאת. זה שרף. עד פתח תקווה. יפה, ברברינה. ברברינה לא פלייר. הוא בא לפה. תומר שלום. לתת מכות, והנה תומר שלום. He's in the house. רוצה לפגוש את גולדשמיט ולעשות לו בדיוק את מה שהוא עושה עכשיו. גולדשמיט בורח החוצה. אתה שם לב שהוא בורח מתומר שלום, הוא ממש נמנע ממנו. תשמע, איזה היפטוס. אם אני הייתי בזירה, גם אני הייתי בורח מתומר שלום. רגע, יש פה התנגשות מוחות. לא, איזה צ'יפ שוט של יובל. גולדשמיט לא רוצה לפגוש את תומר לבד בזירה. עכשיו כולם בזירה, כל השישה. אבל עם כל המתאבקים הוא מוכן. שים לב איזה סטר דאון. שופט, אתה יכול להשתלט על זה? כנראה שלא. הנה הקרב, חיפות בין תומר שלום ליובל גולדשמיט. איזה קרב איתני. אביד הזן, יובל, אביד הזן. הקהל פה רוצה לראות את גולדשמיט. הולך פה. בזירה. כולם עושים עכשיו את הפוזינג. גם השופט. השופט מתאמן על הפוזה של עמוד האש. צלם את זה, צלם. אבל למה אף אחד מהשלישייה שלכם לא חוזר לזירה?
שלום מכסח את סינקרי. תומר שלום כל כך הרבה שנים בתחום תומר, כל כך הרבה ניסיון. וואו, תראה לקהל. אבל אדם רבינוביץ' נכנס לזירה, מתעמת עם עמוד האש, וגולדשמיט תופס בשיער של תומר שלום ומוריד אותו לחבלים. אתה רואה מה מלמדים אותו בגרמניה? מלמדים כנראה בגרמניה לשחק מלוכלך. תומר שלום חוטף פה בעיטה אחר בעיטה, הוא כלוא בפינה, הוא מנסה להתאושש. הנה אדם רבינוביץ', הצלם המקריב ביותר מסיבת סטומפים המונית. הנה עכשיו יובל נכנס עם סטומפים. עכשיו הוא נכנס, אתה מבין? עכשיו ליובל אין בעיה להתמודד מול תומר שלום. ככה עושים חביבי, סנפנר, בעיטה על הגב. איזו בעיטה כואבת. כמעט לעורף ולראש. תומר שלום מתפתל שם. וגולדשמיט לא מפסיק להתגרות. ככה זה באירופה חביבי. יש פה קצת התנגשות סגנונות. תומר שלום עושה חייל בקנדה, יובל גולדשמיט עושה חייל באירופה, בעיקר בגרמניה. הנה אורי סינקרי, פליינג קלוזליין. סינקרי מכניס את רבינוביץ', ועכשיו שניהם על תומר שלום. ינסו להרים אותו באוויר. דאבל סופלקס. יואו! הרגשת את זה? אני גם הרגשתי את הכיסא שלי רועד. אבל גם להם עכשיו כואב הגב. ספירה? לא, 2. לא תהיה כאן ספירה עכשיו. אולי עכשיו? לא. בואו נראה את המהלך הזה שוב. בעצם it takes two בשביל להרים את תומר שלום. ובקצב הזה זה תומר שלום ולא להתראות. בינתיים רבינו גולדשמיט מכסח את תומר שלום. הוא לא מצליח להכניס את תומר שלום, לא מצליח להכניס את חבריו לזירה ולעזור לו. הוא נמצא במרכז הזירה. איזה מקצוען יובל גולדשמיט. יואו, איזה מוסול בעמידה. 1, 2. לא מוותר תומר שלום. לא, הוא לא הרבה ניסיון, הרבה כוחות יש לו לאיש הזה. הוא לא יוותר בקלות. איזו לפיתה של גולדשמיט. חביבי, תומר שלום מייצג אותנו בקנדה תחת השם איירון דום שלום. הוא לא יוותר בקלות. אסור שהוא יוותר בקלות. עמוד האש מת להיכנס לזירה ולהשתלט על המצב. והנה תומר שלום חוזר אל הקרב. יואו, כמעט הוא הגיע אליהם, הוא לא הצליח להגיע לטג. את הטג שלו. ויובל גולדשמיט מוודא את זה שהוא לא יגיע לטג. יואו, בקסופלקס. בקסופלקס מטורף של תומר שלום, שהגיע משום מקום. מי יגיע לטג? מי פנוי לטג? בוניות, מי פנוי לטג? מי פנוי בראש העין? מי פנוי בראש העין? תומר שלום רואה את עמוד האש, מחכה עם היד מושטת, והוא מכניס אותו לטג. גם אורי סינקרי, גם עמוד האש, בום! קוזן של עמוד האש, הוא מטפל גם ברבינוביץ'. וואו, בקלבור. עמוד האש הוא בלתי ניתן להסירה כרגע. פאוזינג, פליינג דרופקיק. תראו אותו! איזה יכולת מטורפת יש לה, גיבור על המטורף הזה. צ'וק סלאם! לא מאמין לך, גיבור על, אבל לא יכול להיות. הנה אדם רבינוביץ'. אדם רבינוביץ' מביא פה מהלך, מכניס את סינקרי ביחד. מה? הם לא מצליחים לגבור על עמוד האש. אין מוצא, אדם. הנה גולדשמיט חוזר לזירה. אתה שמעת את זה? תקבל את זה. לא! גם הצופים שמעו. יאללה. גולדשמיט מול עמוד האש. הנה זה בא! איזה צ'וקסלם של עמוד האש! מהלך מטורף של עמוד האש, ואדם רבינוביץ' נכנס. ביג פוש של אדם רבינוביץ'. אבל ברבדינה בפנים. ראס ברדינה, אדם רבינוביץ'. וזנק על אדם רבינוביץ'. הנה סינקרי נכנס, תסתובב. יואו, איזה פלאפ
צ'ק. בלגן מטורף יש כרגע בזירה, והנה תומר שלום בא לעשות סדר. תומר שלום משליך את סינקריה לפנים ובועט לו ישר לפרצוף. לילה טוב אורי. אל מחוץ לזירה, והנה גולדשמיט מגיע. בקלבו מהספרינגבורד של יובל גולדשמיט. תומר שלום מחוץ לזירה. אוי לא, אתה יודע מה הולך לקרות. האם ככה גולדשמיט ינצח בקרב? מי קרא ללופטהנזה? גולדשמיט מפיל את כל היריבים, כולל חבריו לקבוצה. אנחנו חייבים לראות את זה שוב. תודה רבה. תראה את זה. לא יודע כמה סיבובים יש פה באוויר. לופטהנזה איירליינס. ועכשיו גולדשמיט ועמוד האש בזירה. עמוד האש נופל לקרקע, תומר שלום עומד על הרגליים. תומר הולך לסיים את זה? האם תומר שלום ישכין שלום בין המתאבקים פה? שלום כבר לא יהיה פה. ואחת, שתיים. הצמדה של גולדשמיט שלא הצליחה. גולדשמיט חוזר פעם נוספת. שלום שוב נופל. גולדשמיט מטפס על הפינה. מה הולך לעשות עכשיו? הוא אוהב את המקום הזה, הוא אוהב את הפינה הזו. גולדשמיט הנה זה בא. הסיר את האבק. הנה זה בא. משערות החזה שאין לו. שוטינג סטאר פרס! יובל גולדשמיט מנצח את הקרב הזה. ומנצחים בקרב אדם רבינוביץ', אורי סנקרי ויובל גולדשמיט. יובל גולדשמיט הבטיח וקיים. בהחלט כן, ככה זה בגרמניה חביבי, מבטיחים ומקיימים. יובל גולדשמיט הראה פה איזו רמה הוא מסוגל להגיע. כואב הלב לראות את תומר שלום יוצא בכאלה כאבים מן הזירה. בואו נראה שוב איך גולדשמיט ניצח את הקרב הזה. חייבים לראות את זה שוב. קבל שוטינג סטאר פרס מדהים של יובל גולדשמיט. right on the money, בום! סימון ביילס של עולם הימות הישראלי. אתם זכיתם לראות עכשיו מתאבק אמיתי. אתם זכיתם לראות עכשיו אומן בגבולה. אתם יודעים שלא אז בפעיל התקשרו אליי ואמרו לי תבוא, תהיה חלק מרסלינג ישראל. אמרתי להם דבר ראשון, כסף. וכשהם הסכימו, אמרתי להם כסף לא מספיק לי. אני רוצה עוד. סתמו את הפה. אמרתי, סתמו את הפה. אני אמרתי להם, אני רוצה עוד. והם אמרו לי, תגיע ונשים אותך אוטומטית בגמר של טורניר רסלינג ישראל. ישר בגמר? מי אמר לך שאתה מגיע ישר לגמר? פיליפ! תקשיב, פיליפ השתגע קצת יותר מדי. הוא שיחק עם הכרטיס אשראי שלי, והוא הבטיח הבטחות שהוא לא היה צריך להבטיח. אבל אני חושב שאם אתה כזה מתאבק גדול, והתאבקת בכל אירופה, אז אמור להיות קטן עליך להשתתף בכל הטורניר, אתה לא חושב? לא. מה אתם אומרים? אתם רוצים לראות את... איך אמרת שקוראים לך? איך אמרת שקוראים לך? אתה צוחק עליי, סטלן. תזכיר לי, אני לא טוב בפרצופים. אני
יובל גולדשמיט, וכדאי שתכניס את השם. יובל גולדשמיט, אני יודע מי אתה. האח הגבוה שלך פה. כן, אתה אח של יונתן גולדשמיט. לא אח של. מה אתם אומרים? אתם רוצים שאח של יונתן גולדשמיט ישתתף בטורניר? אח של יונתן גולדשמיט, אתה תשתתף בטורניר מהפרק הבא, מההתחלה. רגע, מה קורה? הנמר נכנס עכשיו לאולם, הסתכל על יובל גולדשמיט. האם תהיה פה ברית בין הנמר הלבן ליובל גולדשמיט? שניהם מאוד מאוד חמים על יונתן ברק. אז נראה שגולדשמיט לא קיבל מיונתן את מה שהוא רצה לשמוע. יונתן ברק הוכיח הערב לכולם מי בעל הבית כאן של רסלינג ישראל. בהחלט, ויש פה אינטרס משותף. אני רואה, הייתי מתחיל לחשוש אם אני יונתן ברק. הנמר הלבן עצבני עליו, יובל גולדשמיט עצבני עליו. אני במקומו הייתי דואג לשומר ראש. עד כאן רסלינג ישראל הערב. חברות וחברים, אנחנו נתראה כאן שוב בשבוע הבא.